קוצר ראייה הפך למגפה כלל עולמית. חלק מהאנשים סובלים מקוצר ראייה גבוה, החושף אותם למחלות עיניים מעוורות. כיום קיימות שיטות רבות להתמודד ולמנוע תופעה זו. כל המידע על קוצר ראייה והטיפול בו בסרטון הבא. היום נדבר על קוצר ראייה וכיצד ניתן למנוע את העלייה שלו. קוצר ראייה זה מצב שבו גלגל העין הוא ארוך מהרגיל, ולכן האור שנכנס לעין אינו נופל על מרכז הראייה ברשתית, שזו הרקמה העצבית שהופכת את האור לאנרגיה חשמלית ושולחת אותו למוח למרכז הראייה, ולכן רואים מטושטש. לכך צריכים משקפיים שמתקנות את זה, אבל הדבר הזה יוצר מחד חוסר נוחיות, וכמובן גם סטיגמה חברתית של משקף אופר. מצד שני, קוצר ראייה גבוה גורם לחשיפה יתר, סיכון מוגבר למחלות מעוורות בגילאים יותר מבוגרים. לגלאוקומה, שזה מצב שבו הלחץ התוכני הוא עולה, וזה יכול לגרום לפגיעה בעצב הראייה ולעיוורון, להיפרדות רשתית, לניוון מרכז הראייה, ולאחירות בעדשה הטבעית שיש לנו בעין, מצב הנקרא ירוד או קטרקט. קוצר ראייה הוא מגפה עולמית. 1.5 מיליארד איש סובלים ממנו, ומתוכם 170 מיליון איש עם קוצר ראייה גבוה. צפוי שעוד 30 שנה 4 מיליארד איש בעולם יהיו עם קוצר ראייה, ו1.5 מיליארד איש עם קוצר ראייה גבוה. קוצר ראייה נובע למעשה מההתמקדות של בני הנוער והילדים בסמארטפונים, בטאבלטים, בכתב קטן, במסכים דיגיטליים, בחוסר שהייה שלהם בצורה מספקת בחוץ, בחשיפה לתאורה טבעית, וכל הדברים האלה גורמים לעלייה מתמדת במספרים ובמסות של אנשים עם קוצר ראייה. אז מה אנחנו יכולים לעשות? 3 זרועות טיפוליות: השפעה התנהגותית, השפעה תרופתית והשפעה אופטית. על הצורה ההתנהגותית, למנוע מהם שעות מול מסכים, להחליף את המסכים הקטנים למסכים יותר גדולים ומרוחקים, לעשות הפסקות בקריאה, לאפשר להם קריאה בתאורה טובה, לשהות כמה שיותר בחוץ, וכך נפחית את זה. הזרוע האופטית, לתת להם משקפי מולטיפוקל כדי להוריד את העלייה בקוצר הראייה, לתת להם עדשות כאשר הם יותר גדולים עם טשטוש היקפי, או עדשות שמרקיפים בלילה, וכמובן חשוב לציין שעדשות כאלה עלולות לגרום לזיהומים קשים בעין, ולכן מומלצים רק לבני נוער מבוגרים. והזרוע התרופתית, שבה אנחנו נותנים טיפות אטרופין מהולות, שהן ללא תופעות לוואי כמעט, וזה מקטין בשליש את עליית קוצר הראייה. כל הדברים האלה יאפשרו לנו לשלוט ולהפחית את מידת קוצר הראייה ואת הסכנות הטמונות בו.